האמת היא שלא רציתי... מכריחים את אינגה לומר כמה מילים. לזלמן היקר, מזל טוב ליום הולדתך ה-70. הימים עברו וגם השנים. תבוא עליך ברכה ושמחה. אתה חביב, אתה נדיב. תמיד חינני, תמיד אדיב. אבא טוב וסב נפלא. לידך נטלי תמיד מקרינה חממות, ניצוץ ושמחת חיים. לרגל יום הולדתך עלו בזיכרוני כמו סרט נע כל השנים של ידידות, חברות אמת בין משפחותינו. 32 שנות חברות. זו החברות הוותיקה. שמחות רבות ולא מעט צער חווינו יחדיו. הרבה הצלחות וכישלונות לא מעטים. עליות ומורדות, גאות ושפל, משברים והתמודדויות, אך לאורך כל הדרך נשארנו רעים. למרות פגישות מעטות בין ילדינו כיום, בטוחני, גם הם בתוככם מרגישים קרבה מיוחדת. הנני מרימה כוסית לכבודך ומאחלת לך ולנטלי, עם ילדיכם ונכדיכם, הרבה בריאות, אריכות ימים, נחת רב, והלוואי שהשם יאחז בך בכף יד לנצח. חיים. מגי, ליאנה, שמעת? לא שומעת את זה. יש לנו... למה צריך מדפון הזה לא בביט? ზურიგო, კარგი ადამიანი ხარ. ძალიან სტუმართ მოყარე. ყველანაირად დადებითი ადამიანი. ღმერთმა სულ ჯანმრთელობა, ყველაფერი სიკეთე, სიხარული 120 წლამდე სულ გახარებული იყო თქვენს ცოლ-შვილთან ერთად, დედმამიშვილთან ერთად და ყველა ახლობლებთან ერთად. გაგიმარჯოთ, კარგად იყავით. მადლობა ლიანა. ყველა კარგად. תודה רבה.